אתה נבע עין, 70 פנים בתורה. כמה פנים בתורה יש? כבר אמרת 70 פנים, עין. נון, שישה סדרי משנה. וו, ענבה, וו, שישה סדרי משנה. נון, חמישים שערי בינה. חמישים שערי בינה, חמישה חומשי תורה. מי שזוכה לענבה, כל המידות הטובות בו, זוכה לכל התורה, כמו משה רבנו, שידע את כל התורה. והוא אמר, מה אנחנו? כלום, מה אנחנו? אפילו לא חולות, לא עפר. עין, 70 פנים בתורה. נון. נון, 50 שער בינה. אם חס שלום להפך במצרים מגיעים נכנסים שער נון. 50 שער נון. עוד לא נכנסו, הגיעו ל-49 הגיעו. הגיעו ל-49. 49. נון. וו, שישה סדרי משנה, תורה שבעל פה, וחמישה חומשי תורה. מי שזוכה למידת הענווה, זוכה לכלל התורה, כמו משה רבנו. וזה אומר, אדמו"ר מלובביץ', זכרונו לברכה, אדמו"ר האחרון מחב"ד, אומר שכל... פעם שאלו אותו, הרב ידע את כל השס"ר, הוא ידע את כל התורה, הרב כדורי זה המונח הידוע, הם מתכתבים איתו, כל התורה, בספרים אין קץ. אז שאלו אותו הרב ידע, אמר, אני לא יודע. אפילו את דף א' בגמרא אני לא יודע. אנשים התפלאו, מה הרב משקר, מה הוא לא יודע, דף א', פתחו גמרא, כל הגמרא, כל השס מתחיל מדף ב', דף ב', דף ג', דף ד'. אז רואים מה זה הענווה, כמה שאדם הוא ענב, הוא לא מחזיק מעצמו סימן שהוא יותר גדול. זה היה משה רבנו, זה המעלה, הענווה. לכן כתוב בספר אורחות צדיקים, כתוב ברכות צדיקים שמי שכל מידה לעבוד עליה בשלמות, הרי יש מידת הזהירות, הזריזות, הענווה, הצדקות, החסידות, הרי כתוב הולך בחיל אל חיל, נכון? כל המידות. יש סדר, זריז, זה, קדושה, חסידות, גם במסילת ישרים. אומר ברכות צדיקים, לעבוד על מידה אחת בשלמות, כמה זמן לוקח? 40 שנה לעבוד על מידה. אז כמה אדם חי? 70 שנה. 40 יום, 40 יום. 40 שנה. בעלי המוסר אומרים 40 יום. אז אומר, לעבוד ביסודה, 40 שנה. חד כר, חד כר. כן, לא, אבל לעבוד על עבודה, לעבוד... המשגיח היה אומר 40 יום. ככה מביא הרמח"ל. לעבוד על מידה ביסודיות. לא, לא הגיע שהלמידה היא 40 יום. זה קשה, בין המשלות אתה עבוד על 40 יום, הוא צריך לעבוד על זה הרבה. פעם שמעתי מישהו שואל את הרב דניאל זה, כמו שהמוסיאן אומר, איך תתמיד לקום כל בוקר? אמר לו, תחזיק 40 יום? מאמן, לקום כל בוקר בקביעות? טוב, זה לא מידה, זה לקום, קשה לו לקום. זה עושה הרגל, הרגל נעשה טבע. זריזות, ענווה. זה לא משנה, לוקח את המידה, אדם שיש לו מידה רעה, זה עבודה קשה מאוד. המשגיח אומר, 40 יום. על כל פנים, אני אומר מה שאורחות צדיקים הוא אומר, אורחות הצדיקים הוא קדמון. זה לפני כבוד המשגיח זצ"ל. הוא אומר שלוקח 40 שנה. שואל אורחות צדיקים, אז תבדוק. אז מה הוא יכול לתקן כבר? שתי מידות? רגע, אז אני באמצע לדבר, אני באמצע להסביר. שואל אורחות צדיקים, אז שואל, מיניה הוא בה, יש את השאלה, שואל אורחות צדיקים, אם לוקח לעבוד על מידה 40 שנה, אז אמרנו, אדם חי 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, נכון? אז אם אדם חי 80 שנה, איך הוא יתקן את כל המידות? אדם חי 70 שנה, אז מה יתקן? אולי שתי מידות? איך? אומר אורחות צדיקים, אם אדם יעבוד על מידת הענווה 40 שנה, מידת הענווה כוללת את כל המידות הטובות, זה שורש המידות הטובות, השורש. אז אם הוא עובד על מידת הענווה, אז הוא עובד על כל המידות, אז ייקח לו 40 שנה לעבוד על מידת הענווה, אז ממנו ישיג את כל המידות הטובות, ישיג צניעות, ישיג קדושה, ישיג את כל הדברים. ישיג את כל המעלות הטובות על ידי מידת הענווה. אז אמרנו, מי שמניח תפילין, זוכה למידת הענווה. אז אמרנו, כן, כי התפילין של ראש מציל את האדם מחטא הגאווה. אז מה אמרנו, מה תפילין מציל את האדם? מחטא הגאווה, אסף. שמחה, כן. היות ואמרו חז"ל בפסחים, כל המתגאה חוכמתו מסייקת ממנו. התפילין של ראש. לא מועים את זה, זה רק יורי פה. לכן מונע בעצם את האפשרות להשגת חוכמת תורה. לכן כאשר אדם מתעטר בתפילין שבראשו, מה רואים את שם השם? הוא ניצור מהגאווה, אז ממילא זוכה שיתקיים, למען תהיה תורת השם בפיך. אם אין לו גאווה, אז מה הוא זוכה? זוכה לידיעת התורה, הוא זוכה לשפלות. הוא זוכה כמו משה רבנו שהיה ענב, כמו אברהם, כמו, כן? כמו ראשי תיבות אדם ראשי תיבות, אברהם, דוד ומשה, הם היו שיא הענווה, אברהם, דוד ומשה, אדם, ראשי תיבות, אברהם, דוד, משה. גם משהו, ויהיה ענב עד מאוד. ענב מאוד, אשר, כל זה דבר זה מאוד, משה, אברהם, דוד, ראשי תיבות, נכון? רגע, הזכרת את זה שדוד אמר ואנוכי תולד ולא איש. אמר אנחנו מה, וזה אמר אנוכי עפר ואפר. אז זה אמרנו, זה הדגשה של תורת השם, זה בא לרמז על אמיתות התורה, שגם מתוצאה שנובעת ממה שאין בידו גאווה. כי מישהו ענב... כי מישהו ענב זוכה לכוון לאמת. תורה זו מכוונת לדרך האמת שנקראת תורת השם, תורת השם תמימה. מה זה תמימה? התורה היא שלמה, על ידי לימוד לידיעת ההלכה למעשה. שאדם צריך ללמוד ולמתם ועשיתם, לדעת ללמוד מה לעשות. למשל, אם אני לומד הלכות שבת, אני לומד מה מותר, מה אסור, בשביל לדעת מה מותר, מה אסור, לקיים ולמתם ועשיתם. התוצאה של זה גם יגיע לידי המעשה. מה זה לימוד תורה לשמה? אחד הדברים זה שאני לומד על מנת לקיים, אני לומד מה מותר, מה אסור, אני לומד מה לברך על זה, מזונו, לברך על מלפפון, אדמה. למה אני לומד? בשביל לדעת מה לברך, נכון? הוא לומד לעשות סיום מסכתות.
בשביל אחרי שעשינו סעודה גדולה. אז הוא למתם, מה עשיתם? בינתיים מזכיר אתה, ואתה לא אופן. בינתיים, הנה, הנה, הוא אמר. לא במסל לי, לא כלום. בינתיים היה הבטחות לצליל האש, ומפה עוד הודעה חדשה, ועובד. אבל בינתיים מי שעושה פה משהו זה הוא. הוא לא עושה כלום, השם עושה, השם אתם לא בינו לעשות. אז לכן אמרנו, זה הדברים מסודרים, למען תהיה תורת השם בפיך. עוד דבר אחד, אני לא רוצה להאריך, כי היינו גם כן בזה, מה קדושת המחשבה, כמה כתוב, האדם הרי בא להתאר מסיין אותו, כתוב במידת הזריזות, כתוב משכו, קחו לכם צאן ושחטו הפסח, נכון? משכו ידיכם מלילים וקחו לכם צאן של מצווה, ככה רש"י מבין, נכון? יש בפסוק הזה רמז, כתוב, הרי יהודה בן תימא אומר, אבי אז כנמר וקל כנשר, רץ כצבי, גיבור כארי, לעשות צאן וחשב השמיים. פרקי אבות. כן, פרקי אבות, קחו לכם צאן, צאן זה ראשי תיבות, צבי, ארי, נשר, נמר, שעל ידי הדברים האלה יתקרב לעבודתו יתברך. זה ראשי תיבות, כן? צאן, ראשי תיבות צבי, ארי, ארי זה אריה, נשר, נמר, ארבעה דברים. גם רבקה שציפתה ליעקב להתברך מפי יצחק אבין, מה היא אמרה לו, אביו? אמרה לו, לך נא אל הצאן. רואים שכל הגדולים היו רועי צאן, משה רבנו היה רועי צאן, רבי עקיבא. אם אדם לא מרחם... היה להם מידות על החיות שלהם. היה להם מידות טובות, היו רחמנים. לא, הם היו מתעסקים עם חיות. עם חיות, עם בהמות, אתה רואה מה זה? בגלל זה כתוב שאדם, יש לו בהמה, קודם כל צריך להאכיל את הבהמה, ואחרי זה הוא לא... רבי עקיבא היה רועי צאן. ותראה מה זה, היה גדול התנאים. מידע כתוב גם לא לגדל כלב בבית. לא לגדל, לא אמרנו לגדל, אבל אם זה לתת לאכול לחיות, לבהמות. נוח, לא נתן? הרי נוח, מה כתוב? נוח הכין את הבהמות ואת החיות בתיבה. ומה כתוב עם האריה? מה עשה האריה? הרי נתן לו מכה. מה עשה אותו? פסל אותו, הוא נהיה גידי צולע. למה צולע? נתן לו מכה ברגל. מה עם האוכל שלי? אריה היה רעב, הוא לא נתן לו לאכול בזמן. מה אריה עשה? נתן לו מכה, נכון? נהיה צולע. נהיה צולע, ואחרי זה כתוב שהוא לא יכול לתת קורבן, נוח. למה? כי פסול. אם הוא חיגר, יש בו מום, הוא פסול לקורבן. כן? כהן, אתה כהן, אתה צריך לדעת את זה. זה פגע בו, תראה מה זה. אם יש לו מום, אז הוא לא יכול זה, הוא לא יכול להקריב, יש בו מום. זה מה שאמרנו, לכן אמרנו שגם כן הקדוש ברוך הוא רואים פה אני ולא מלאך, אני ולא שרף, מה שכתוב בפסח ליל שימורים, זה לילה ליל שימורים, מה זה ליל שימורים?